זה משהו שאת עוד לא מכירה, כי הדפסתי חדש. כרטיס הביקור שלי, אני גוזר פינה אחת של הכרטיס, את יכולה לגזור פינה שנייה, פה, לא כל כך משנה, כן? איריס מכירה את זה כי היא יודעת שהמספריים האלה הם מאוסטרליה. באוסטרליה הם עושים הכל הפוך. הם מכניסים שתי אצבעות בלולה הקטנה, אחת בלולה הגדולה. אני שמאלית, תמיד הכל הפוך לי. אז אולי ככה. טוב, עם אלה כבר לא נגיע רחוק. לא חשוב, איריס. אלה מכירה אותם, נכון? יודעת מאיפה? היא הגיעה. אני מכיר אותה מפראג. בשדה התעופה בשתיים לפנות בוקר. איריס, את יכולה לבדוק את החבל הזה, שאין בו שום קשרים, חיבורים, כל האורך. כאן, פיקס. לחשדנים, גם פה. לאנשים אין להם טיפה אימון. איריס, בדרך כלל את כבר מכירה אותי, ראית כמה מופעים, אני לא מגלה סודות של קוסמים. הערב, מאחר שבאמת הקהל על הכיף, אני מגלה סוד אחד קטן. האמת? החבל הזה נראה רגיל, אין בו שום קשרים, חיבורים, אבל הוא חבל מיוחד של קוסמים. מה מיוחד בו? שלחבל הזה יש שני קצוות. אם אני גוזר את הקצוות, נשאר לי חבל בלי קצוות, זה קסם קל. אבל יותר מדהים שאני גוזר את האמצע של החבל ומקצר קצת קצה אחד וזורק את השני, ונשאר לי חבל בלי קצוות ובלי אמצע, פשוט חבל רגיל. נעשה את זה קצת אחרת. אני אעשה את זה בצורה כזאת, איריס. תגזרי את, כי פה באמת, אני רואה את המבטים. זה הורג אותם. תגזור את הלולב? כן. רגע. לא, רק שתבדילי, מה שבהיר כזה זה החבל, מה שוורדרד זה... אגב, רציתי להגיד לכם, אתם יודעים שאני עובד בקסמים גם פה ושם, אבל בדרך כלל אני הוגה דעות. אני יושב בבית, הוגה כל מיני דעות ומחשבות. השבוע הייתה לי מחשבה מאוד מעניינת. לא, למה נזכרתי פתאום מהאוסטרלים של המספריים? שהאוסטרלים הם צד שני של כדור הארץ ועושים הכל הפוך. גם מכניסים שתי אצבעות בלולה הקטנה, לכו תבינו למה. אבל למה נזכרתי? כי חתול אוסטרלי, הרי כולם יודעים איך שלא זורקים אותו, נופל על הרגליים, גם בצד השני של כדור הארץ. ולחם עם חמה, לאו דווקא אוסטרלי, עם החמה למטה. והשבוע חשבתי, אם היו מחברים את הלחם עם החמה לגב של החתול, איך היה נופל? לפעמים אני עוסק בדברים כאלה. יש, אז תחתכי פה את הלולה הזאת. פה? כן. מעולה. עכשיו, לחדי העין יבחינו ששני החלקים לא פיקס באותו אורך, אבל זה לא נורא משנה, כי אנחנו יכולים להתחיל הכל מחדש. בסדר? נעשה את זה בצורה כזאת. איריס, שימי לב טוב, שקשרתי ככה, האמת שאני יכול להוריד את הקשר למטה, אבל האמת, אני סתם משעמם פה את הקהל, לא צריך קשר, את יכולה לפתוח אותו. זהו, וככה, את
יכולה לגזור ככה באוויר. לא, כי בצ'כיה הם לא רוצים לשפשף יותר מדי את המספריים, אז עוזרים ככה. ובעצם לא זה מה שאני רוצה להראות היום. היום אני רוצה להראות קסם עם 3 פיסות חבל באותו אורך. עושה את זה בערך, אוקיי? את יכולה לגזור פה, לא מה שהברדרד. לא קשה לך עם יד שמאל? הלוואי שאני הייתי יכול. מה? זה משתפר? מכיוון שגזרת כל כך יפה 3 פיסות החבל באותו אורך, לצערי אני לא מכיר כל כך קסמים עם 3 פיסות חבל באותו אורך. אני מקווה שלא יפריע לכם, או איריס, אם אני אראה קסם אחר, אם רואים את ההבדלים, אולי קרוב ל... איריס, זה קסם קל, כי את זה אני יודע, אל תהיי בלחץ. אני מקפל את החבל הארוך, אולי אם תסתכלי מקרוב, יש לי פה זכוכית מגדלת של סבא שלי. האמת שהוא ראה כל כך טוב, הוא לא השתמש בזכוכית. אוקיי, אז החבל הארוך, החבל הקצר והחבל הבינוני. עכשיו את עומדת הכי קרוב אליי, וכולם סומכים עלייך, ואת רואה אני קצת מדייק, שהקצוות למעלה והקצוות למטה בדיוק ישרים. לא מוחאים כפיים, אבל לא חשוב. כי אם אני נותן נשיפה, גם זה מסתדר. ושוב, 3 פיסות החבל באותו אורך. בערך. לא, כי החבל נמתח קצת. אבל 3 פיסות החבל בערך באותו אורך. ואולי נעשה משהו אחר, תחזיקי את זה, נקשור ככה. את מסתכלת עליי ככה. לא, אני רואה, היא מסתכלת בבעלה, אולי משהו לא טוב. לא, אל תהיי בלחץ. זהו. זה, החבל מתפזר, איריס נורא תשמח, איריס שהיא פה מהבית הזה. ככה, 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 שם על זה קצת מאבקת קסמים, פילילים פימפי, ואם הכל בסדר... איריס, גם זה, אני יודע, אולי תרצי בבית להתאמן.